ברוכים הבאים לסרטון חדש של הסדרה. איתה נהנים עם איתי, יוני, מילה ואריק. והיום בסדרה אנחנו עשינו כמה דברים, ואריק עשה את האחרון מכוניות, ובואו נראה מי היה המקום הראשון. והמקום הראשון הוא הכחול. חברים, עכשיו מילה עומדת להסביר על מה בנינו באנגלית, ואני עומד ואיתה צריכים להסביר על זה רק בעברית. לא, יוני, אם זה נצלם, מי נמחק פה חמישים? נראה. יוני, מה נצלם שלי יאללה? עוד את מי לא מסבירה? אקשן. So this is what we have so far with the house. This is how we built it. Okay, you see. And these are this is our what we need for the pool stuff. And so this is what we have to make them perfect. Some shoes we have right here. Now here is the little part where we have the little mat station. And here is where you slide to the water inside the pool. עכשיו אני ואיתי עומדים להסביר את זה. מה אתה? אני מסביר. התכוונתי רק איתי. ובואו נראה את איתי מסביר. בואו נראה. קודם כל חברים, ברוכים הבאים לתוכן חדש. והתוכן החדש שלנו הוא פשוט נהדר. אנחנו מסביר עם מונגז. מסיבות. כדורגל. כיף, ובקיצור, עכשיו מטרות הלייק שלנו, אנחנו אף פעם לא הגענו ל-100, אז אנחנו רוצים, בבקשה חברים, 100 לייקים בבקשה, אנחנו רוצים 100 לייקים, וזהו, וחברים, סליחה אם אנחנו, אני לא מראה לכם, אז בואו תראו, יש לנו פה מגרשת מים שמילה בנתה, תראו איזה יופי. זה המשחק לגו שכולם, יש פה כאילו הרובוט השומר, יש פה את האיש מת, יש פה כאילו איש או אנשים שעוברים, ופה יש מוכרת וכל מיני דברים. חברים, המטלת הרשומים שלנו זה רק 5 רשומים חברים, 5 רשומים ודי חברים. בבקשה, תלחצו על כפתור הלייק, על כפתור על פעמון, אני חושב שיגמר לא הסרטון עכשיו. חברים, מטרת הלייקים, לא לשכוח, היא 100 לייקים, מטרת רשומים היא רק 5. וחברים, נתראה בחלק 2 של מה קורה עם מילה ואריק איתנו. הוא התבלבל לא בחלק השני, הם עכשיו נחלקים, כן, חברים, הדבר הטוב בסדרה הזאת זה שאנחנו נהנים, אז אתם יכולים לעשות את זה גם בבית ואז גם אתם תהנו, אז יאללה ביי, אבל אתם זוכרים את מטרת הלייקים והרשומים, ותלחצו על הפעמון, אוקיי חברים? הנה מילה, לארי, עושה סרטון גם, ניפגש בחלק 2, יאללה.